אלכס, מה העניינים? בסדר. שבי, מה אתה חצי? אם יותר מדי אישי, אני לא אענה. יום יום אני לובש מדים, זו חברה בחרת לי, ובגדי רכיבה אני בחר שיהיה נוח, כנסיים מיוחדים לרכיבה, נעליים גם שיהיו מתאימים לרכיבה שאפשר לנעול גם בעבודה, נעלי כמו ספורט, אבל כאילו לא בצבעים מבריקים. עשיתי כמה פעמים קרחת, היה לי קצוץ ועברתי דירה, חיפשתי מקום להסתפר, לא מצאתי, אז עזבתי את זה. כל הזמן מביאים לתי מוזר. מחול, מכל מיני מקומות. מאנגליה, גרמניה, מרוקו, רוסיה. אנשים תמיד יושבים איתי, מספרים סיפורים. ויש כאלה שמספרים סיפורים שיודעים שאני לא אספר לאף אחד. זה מה שמוזר, זה סודי בדרך כלל. מלא דברים. כל מיני חלקי אופניים, כל מיני שטויות, הליקופטר. ראית זוג שזז, כובע קרניים. מה, לא זוכרים, הוא גר שלי. אתה אומר, הוא חזר בכל מצחיק. הכי אוהבים. צ'אי, מסאלה, בלי חלב.